עולה כסף או זה חודשי? תמונות לא עולות כסף. בבקשה? התמונות לא עולות כסף, רק שיחות? רק שיחות. נו, תשאל עוד משהו. מה אני אשאל אותך? לא יודע, תשאל. תשאל משהו. מה סמדר עושה עכשיו? אתה יכול לדבר איתה? לא. יכול לדבר איתו. תשאל אותה מה היא עושה ככה. שלום ממני. ומה, יעל הלך? יצא מהבית? כן. מתי חוזר לבד? 11, 12, בטח צריך להביא אותו. אתה צריך להביא אותה. כן. אלינור יוצאת היום? לא. מה זה כל ה... ומור יוצאת? מה עם הנהיגה של מור? צריכה לעבור טסט. בבקשה? צריכה לעבור טסט. טסט או... טסט. תיאוריה עברה, נכון? כן, טסט נשאר לה. יופי שעברה תיאוריה. תיאוריה זה בדרך כלל קשה. לא, אני עברה תיאוריה, עכשיו צריך לעבור טסט. פעם היה יותר קל, עכשיו זה קשה מאוד, יש כל כך הרבה תמרורים, כן. כל כך הרבה חוקים.